חברה שלי? מה החופה? אני רוצה שתחסלי אותה. אני רוצה שתחסלי אותה כמו שהיא חיסלה אותי. That you have the most beautiful face. Do you? לא נהנית? הכרת חברים חדשים? לא. אולי תביא לי טישו שאני נגב את הדמעות. מתי אתה חוזרת לבאר שבע, יוני? מתי את חוזרת? אני לא חוזרת לבאר שבע. באמת? למה לא? חשבתי שאמרת שאתה לא רוצה לראות אותי יותר אני בחיים. לא רוצה לראות אותך יותר בחיים. אז אולי תעופי לחדר, מהר. למה אתה כזה בן זונה? לא נראה לי שזה חוקי ללכת ככה אחרי שגבר מזמין אותך לצ'ייסר. טוב, לא נראה לי שזה חוקי להתחיל עם בחורה בשירותים. מה? זה מה שהרגשת שאני מתחיל איתך? זה עדיין מרגיש ככה. אז תקשיבי, הולכת להיות כאן מסיבת דאפסטפ. אין לך אף אחד, יש לך רק אותי, את הבוס הסותם. את שכבת עם הבוס הסוטה הזה, אז מה זה עושה אותך? לך אין שום זכות להטיף לי על חיילים. שום זכות. And instead of saying all of your goodbyes, let them know you. אני יכולה לצאת גם עם בנים עם בעלי. אז עכשיו את רוצה להיות הומו? מה קשור הומו? מה יש לך עם ההגדרות האלה? בן שאוהב בנים זה הומו. ככה או ככה את לא רגילה. לא, ואת, יש שמנה. אני ממש לא מבזבזת זמן. Do